וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר, ויקהל העם על אהרון ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. הנה במעמד הר סיני אמרו חכמים זיכרונם לברכה שפסקה זוהמתן, דהיינו זוהמת הנחש שהחטיא את חווה והטיל בה זוהמה והביא מיתה לעולם, במעמד הר סיני נתקדשו ונתארו בני ישראל עד כדי שפסקה זוהמתן. כלומר, חזרו למעמד אדם הראשון קודם החטא, והיו חיים לעולם. אלא שנכשלו אחר כך בעגל, וחזרו לזוהמתן. כמו שנאמר בתהילים, אני אמרתי, אלוהים אתם, ובני העליון כולכם, אכן כאדם תמותון. אתם תחזרו עכשיו למות כמו אדם הראשון אחרי החטא. הקדוש ברוך הוא ברא בעולם מרכבה הקדושה עם 50 שערי קדושה. האדם אין בכוחו להשיג רק ממתת שערים. אפילו משה רבנו לא נכנס בשער ה-50. וזה לעומת זה עשה אלוקים, גם מרכבה טמאה עם ממתת שערי הטומאה, וזהו השטן בקט דילה, וזה אחד כנגד זה, מרכבה הקדושה מול המרכבה הטמאה. ועל זה אנו מתפללים בכל הרשעה כולה, כי עשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. זוהי המרכבה הטמאה. יש לה הרבה חיילים גם בממשלה. והנה הם כאילו שתי ממלכות שלוחמים זה מול זה. ידוע שיש במלחמה מקומות ועיתים שאף על פי שצד אחד מנצח והשני מנוצח, עדיין אין הכרעה לגבי המלחמה כולה. אבל יש מקום בגמר המלחמה שאז נופלת הכרעה ברורה ומוחלטת מי המנצח ומי המנוצח. זה קם וזה נופל. כשמגיעים למצב כזה במלחמה, להכרעה הסופית, שני הצדדים מתכוננים חזק מאוד, כל צד שולח בשדה המלחמה את החיילים הגיבורים ביותר, את כלי הנשק המובחרים שבידם, כי זו הפעולה האחרונה שתכריע לכאן או לכאן. כך הדבר גם במלחמה רוחנית. כיוון שהמרכבה הטמאה ראתה במעמד הר סיני, שפסקה זוהמתן של ישראל, ונפלה הכרעה בניצחון הקדושה עליהם, הרי זה הסוף וסיום של המלחמה. וכי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. אז עזרו הם כוח גדול והגבירו את התחבולות לטמא את ישראל. וניתנה רשות ויכולת, כי זה מול זה עשה אלוקים, כדי שתישאר בחירה ביד האדם לבחור בעצמו בלי שום דחיפה לצד זה או אחר, ניתנה אפשרות ויכולת להטעות את ישראל. והרי ידוע מובן כי במעמד הר סיני שלטה הקדושה על בני ישראל שלטון בלי מצרים. ומה לנו יותר מזה שכל ההר היה בוער באש ועשן כולו מפני גילוי השכינה, כמבואר בכתובים, ויחרד כל העם אשר במחנה. לכן בא השטן ועשה מה שעשה להחשיך עיניהם של ישראל, להראות מיתתו של משה רבנו כביכול שמת. אבל לא היה לו כלום, כי החזיקו מעמד קדושתם בתוקף ועוז ולא זעו ממקומם.
כך אמרו חכמים זכרונם לברכה. אך הערב רב הם היו הרבה מאוד. בתרגום יונתן בן עוזיאל הוא אומר כי היו כפליים כי יוצאי מצרים, והם הרי לא היו תחת הדגלים כי היו מחוץ לענן הכבוד שהקיף את ישראל בכל הצדדים, ורק הענן של למעלה מראשי בני ישראל, הצד הזה של הענן היה נמשך גם עליהם. כמובן שהערב רב התרעמו על זאת ועמדו לצד המרכבה תמאה להרעיש ולבלבל, אבל גם זה לא הועיל להחליש ולהוריד את בני ישראל ממצבם המרומם בקדושה עליונה שעמדו בה. כיוון שראה השטן הוא יצר הרע שישראל עומדים למעלה למעלה כצור איתן, ועוד מעט הוא עובר ובטל מן העולם, מביא רש"י על המקום מאמר חכמים זיכרונם לברכה מגמרא בשבת פ"ט, שהראה להם כדמות מלאכי השרת נושאים מיטה ועליה מוטל משה רבנו מת. הרי שניתן רשות ויכולת למרכבה תמאה שיעשו תמונות כאלה שלא היו ולא נבראו. והרי ישראל ידעו והשיגו איך נראים מלאכי השרת, והרי זה נורא, כי הם רואים בעיניהם מלאכי השרת בשמיים נושאים מיטה, משה שעלה למרום מוטל שם מת, נתבלבלה דעתם ויראו בליבם במראה הזה. כאן הם נכשלו, ברגע הזה הם נכשלו, ונפלה הכרעה והורידו את עדיים מעליהם וחזרה זוהמתן. זה מה שאמר הכתוב, אני אמרתי אלוהים אתם ובני עליון כולכם, אין לכם מיטה, יותר אין מיטה, כבר אמרתי, הנה. אבל אחרי שעשיתם את העגל, אכן כאדם תמותון וכאחד השרים תפולו, תשובו למות מחדש. אמרו חכמים זכרונם לברכה כי בעקבתא דמשיחא, בדור הזה, בעת שיגיע זמן הגאולה, זמן הגאולה האמיתית, ואז יקוים כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ, והרי זה בדורנו ובזמננו ודאי, סוף וקץ לכל צרותינו בעזרת השם. המרכבה התמאה יודעת כי קרב קיצה, לכן היא עוזרת כל כוחותיה ובאה למקומות הטומאה, ששם ידע על העליונה, כי שם יש להם שלטון, ממשלה, שרים וחברי כנסת, חיילים, כלי זין, בידם הכסף והכלכלה. שם הרימה מרכבה תמאה את ראשה ומחשיך השטן את העולם לעכב חס ושלום את ניצחון הקדושה עליהם. זאת אומרת, יש עשרות אלפים רבים אברכים שלומדים תורה ורוצים לצמצם אותם ל-1800. המרכבה התמאה פועלת. והנה בדורנו אנו נמצאים במצב שהיא אדם תקיפה. רואים בחוש שהתקיימו כל דברי החכמים זכרונם לברכה במשנה בסוף סוטה. כל מה שכתוב שירה בעקבתא דמשיחא קורה בימינו, ולא חסר אפילו כקוצו של יוד. לכן מה שאמרו חכמים זכרונם לברכה בסוף סנהדרין פרק חלק, וכמובן שהטומאה מתחזקת מאוד, אך מי שיש לו מוח בקודקודו צריך לשמור היטב על עצמו ועל משפחתו, ולדעת שאנו עומדים במצב ששעה משחקת להם ואין להתגרות בהם, אלא כל אחד ישמור את עצמו ואת הנלווים אליו. ויהי רצון מלפני אבינו שבשמיים שנוכל לעבור את חבלי המשיח, ואכן מה שהיה לפני עשרות שנים
שהנאצים ימח שמם וזכרם העבידו יותר משש מיליוני נפשות מישראל, ודאי שחבלי משיח היו, ואין לנו יודעים עוד מה יוולד ביום, ועדיין לא נתפזרו העננים החשוכים, ואנו בארץ ישראל, ארץ הקדושה, מוקפים בשונאים, שונאי ישראל, שונאינו בנפש, כ-380 מיליון שונאים מסביבנו, מוקפים רק הים, שמה, וכולם רוצים להחניף. ומובן שהאדם צריך לעבור ניסיונות, לכן צריכים להתפלל שנוכל לעבור ולעמוד בניסיונות של חבלי משיח. זה לא פשוט, יהיה ערעור גדול באמונה, אבל כל אדם ואדם צריך להחזיק מעמד עד כמה שאפשר ולדעת מה הולך לקרות, כדי שלא ייפול באמונתו, וזה בקלי קלות יכול לקרות. אם עם ישראל נפל באמונתו ברגע אחד, שר ומהר מן הדרך עשו עגל מסכה, רואים מפה שאפשר ליפול ברגע אחד, מה שאדם לא יכול לשער ולהאמין שהוא יעשה. ולא עוד אלא לצחק ולרקוד במחולות מסביב לעגל. כי יצר הרע בשעה של בלבול, כמו שלמדנו בסוף שבוע, מסוגל להוריד את כולם. כשצריך לעשות עבירה זה לא כל כך פשוט. לעבור על כל התורה זה לא כל כך פשוט. אדם שרוצה לחלל יום כיפור צריך לחכות עד שיגיע יום כיפור. אדם שרוצה לאכול חמץ בפסח צריך להגיע ולהמתין עד פסח. אדם שרוצה לעשות עבירות צריך שיזדמנו לו. אדם שרוצה לאכול נבלות וטרפות צריך להשיגן. אז זה לא קשה, זה לא קל לעבור על כל המצוות שבתורה. אז איך אפשר לעבור כל כך מהר, שר ומהר מן הדרך, עשו עגל מסכה, איך אפשר צ'יק צ'ק? כי מחשבת עבודה זרה, זה כופר בכל התורה כולה, ברגע אחד. וזה יצר הרע מומחה, להכניס לבן אדם מציאות של כפירה ברגע. באיזה נקודה? בנקודת חולשה, בנקודת בלבול. במקום כזה, ויהיה כזה, כי כשתפרוץ מלחמה תהיה חולשה גדולה אצל אנשים, יראו אנשים חס ושלום הולכים וכולי, אז לא קל לעמוד בניסיונות כאלה ומאבדים את האמונה רחמנא ליצלן. לכן צריך לזכור שלא להתפתות למראה עיניים, הכל זה ניסיונות שיהיו, ותכף לאחר מכן תבוא הגאולה, ו-40 שנה אחר זה תחיית המתים, גם מה שיקרה, לא משנה מה שיקרה ואיך שיקרה, סופו של דבר שתוך 40 שנה מזמן הגאולה, כל מי שראו יקום לתחייה ויפגשו הקרובים עם הקרובים וכו' וכו', ימות משיח 1,000 שנה ואחרי זה עולם הבא, כדאי להמתין, אבל להיות מוכנים להפתעות. כי יצר הרע מתכוון להפתיע, כי זאת תהיה המלחמה האחרונה שלו, ובה הוא הולך להפסיד סוף סוף. כי הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו ישחט אותו. רבי חנניה אומר רגע שאומר, רוסו הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל ולכבוד עושה. שנאמור אדוני חופש למען סביו, ירדין תורו ויעדין.